אדם. אוקיי. אלה הדברים שיוצאים עליך כרגע ברשתות החברתיות. אז בואו נעשה אני מאמין. אני בדיוק חוזר מנתב"ג, ובאמת שאלתי לא נעים, פתאום הגיעו המון צוותים וכולם מחפשים את החרדים. אני לא שונא חרדים, אני לא שונא עובדים זרים, אני לא שונא עולים חדשים שכולם הועלו לארץ דרך החרגה של ועדת חריגים בשבוע האחרון, בשבועות האחרונים. אני אוהב שוויון, פחות אוהב אפליה, אוהב שקיפות. מה שהצלחנו לעשות בעזרתכם, בעזרת התגייסות של התקשורת, הפעם בלי קרבות יוקרה, כל הערוצים, כל העיתונים, זה להעלות את הנושא, את הזעקה הזאת לסדר היום. זה, אגב, הכותרת מחדל נתב"ג היא לא נכונה, זה מדיניות מכוונת, הפכו את ישראל לכלא, אין יוצא ואין בא, קומבינטורים ומאכרים ומוקדי הכוח בשלטון, שהיום אני אצל חברים שלי שהיא לא אצלי, דואגים לאנשי שלומם, וחילונים לא נשאר. זה המספר סידורי פה? כן, כן. בתווית, כן? זה קיר אטום, אתה גם שולח בקשות, עוד שאילתות, אף אחד לא ענה, פתאום היום, בעקבות הרעש, אוקיי, working, it's okay. כן, זה יפתוח מה? ועדת חריגים, רק אתמול חשפתי לראשונה מי עומד בראשה, שילו אדלר, שעד לפני שנה היה קמפיינר של נתניהו, ושנה לפני זה מנכ"ל מועצת יש"ע. זה עדיין לא הופך אותו באופן רשמי.